האולם תצוגה הזה שונה מכל אולם תצוגה אחר, וזה בדיוק המהות של המיני. המיני זה לא עוד אוטו, המיני זה אייקון תרבותי, המיני הוא חוויה, הוא לא אוטו. כל פרט בעיצוב פה, ישבו עליו גם מעצבים של היצרן, והמעצבים שלנו שיישמו את התורה פה. בכל העולם, הקונספט העיצובי הוא זה, זאת אומרת, הזהות התאגידית של מיני שונה מכל משהו אחר, אבל היא גם זהה בכל העולם. זאת אומרת, אם תלך לאולם בסינגפור או בכל מקום, זה אותו עולם, אותו קונספט, אותו קו עיצובי, שמותאם למידות של האולם. הסיבה שהעברנו את האולם לכאן, הוא כדי שיהיה לנו את היכולת להוסיף ארבעה דגמים, להציג ארבעה דגמים שונים, כי המיני הולך לכיוון הזה. ויבואו דגמים חדשים של המיני. שיהיה שנה טובה לכולם, תודה שבאתם. When you kiss me, fever when you hold me tight.